Ja alla kamakal. אני עם 5 שכבות של בגדים. המעיל לא עליי. כמו ללכת על קרח, איזה כפור. תל אביב, חורף 2017. פיקסר, אולפני פיקסר זה כאן. אתה יכול לדובב כאילו איזה כמה דמויות. כן. לגמרי. וכל פעם אחת אחרת יוצאת ממך. לא, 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 לא. לא נמאס לך. אני חולה על זה שאת עושה את זה. את מה? לא, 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 לא. אבל זה לא אני עושה, זה אתה עושה. אז גם כנראה אני אקנה מין מיקרופון כזה שהוא בלמעלה. שהוא מכוון לשם? שם, אתה יודע? שם! אבל רציתי להיות שם! שם! את לא עושה את זה טוב. סליחה. אני רוצה להיות שם! אבל רציתי להיות שם! אני יודע שם. ושם! אבל רציתי להיות שם! זה רק הטריגר כדי לגרום לך לעשות את זה. אז מה שאת אומרת זה שאת מפעילה אותי. לגמרי. הייתה לנו את השיחה על במאים ושחקנים, נכון? למה אני צריכה? שחקנים. ויש במאים. ככה זה עובד. חייכי למצלמה. היי. איזה פדיחות ניבוסל, אלוהים. לא, זה כל כך הולך להיות מצונזר! אז אתה רואה? אתה יודע מה הקטע היפה בזה? נו. שזה עובד לי כל פעם מחדש. זה בגלל שאני מכוון אליך מצלמה, אז זה כזה. אם הסרטון שלי אוכל את רובלך עולה לבלוג שלך ומתפרסם ביוטיוב, אני הולכת לגוגל על הפרת זכויות ופרטיות הפרט. לא, זה בגלל שכל פעם שאני אומרת שם, אתה אומר, לא, את לא עושה את זה טוב, והנה. אבל רציתי להיות שם! אתה חולה? יש לי את זה, וזה עובד. תשע בבוקר. יש הרבה דברים בחיים שאי אפשר לספר עליהם בלייב, בטח לא בווידאו בלוג יומי. טוב שיצאתי מהבית גם, למרות הגשם, על האופנוע, הרבה רעיונות, פיתוח עסקי, חשוב. מה שרציתי להגיד זה שאתמול והיום כבר התחלתי להתעורר מוקדם, אתמול קמתי ב6:30, היום קמתי ב7:45. מבול, כולי מים. היום עוד לא התחיל, וכבר אני הפוך. ירד עליי מבול, כולי מכף רגל ועד ראש, רטוף, תחתונים, חולצה, הסוודר, המעיל, הנעליים, הגרביים. אני ברמת השרון כשפשוט לא יכולתי להמשיך לרכב, וזהו, עכשיו אני צריך להתחיל הכל מהתחלה, אני צריך לנסוע הביתה, להחליף בגדים. קמתי מוקדם, 6:30, עכשיו 9, עוד לא התחלתי את היום, אני כבר רטוב עד לשד עצמותיי. לא הולך עם הנעל הזאת היום.
באיזשהו שלב הגשם והקור היה כל כך קר שכבר... עשיתי וידאו בלוג, יש לי 10:30 פגישה, ואז 11:30 בתנועה על הכביש, קשור. אולי אני אשנה את הפגישות. זה לא דרך לעשות היום יום פגישות כשהגשם כזה. חזרתי הביתה ויצאתי עם האוטו. אז אני אחרי פגישה ראשונה, שלקחה לי בדיוק 15 דקות, בדרך לאסוף משהו ולפגישה שנייה. וחם בחוץ. בבוקר שבר ענן. עכשיו חם. אני לבוש כאילו סיביר, אבל לא. דקה שם, נראה אם השאירו לי מה שצריך להשאיר לי. תכף נראה. מעולה. מצאתי חנייה. באפור. הכל טוב. אני צועד. אני הולך לשים את ידיי על מייקרוסופט הולולנס. Get away from me. They're destroying your computer. Something behind me. What is it? You dog lobster! קרה לי מקרה בערך לפני שנה, לפני שהם יצאו, הלכתי לאירוע שארגנה מייקרוסופט עם דמו של הולולנס. מפה לשם העליתי את זה ליוטיוב. יום יומיים אחרי זה אני מקבל שיחות ב... 3-4 בבוקר ממטה מייקרוסופט בארצות הברית. 1,000 אס-אם-אסים, חצי ממייקרוסופט ביקרו אצלי בלינקדאין בגלל זה. זה היה מצחיק. אז הורדתי את הוידאו. באותו סוף שבוע הם כבר פרסמו את כל מה שהיה לי בוידאו הזה. טוב, יש. וואו, איך לעזאזל יוצאים מפה. אני בדיוק משחק עם הולולנס. בדיוק מתחיל את תהליך ההסבר על ה-gestures. Next. Now for step 2 in selecting holograms, the ready gesture. This lets HoloLens know that you're ready to select the hologram you're gazing at. Make a loose fist and hold your hand out. נגמרה הבטריה. אני חושב שאני צריך להתאים אותה יותר מ-20 דקות. כמעט סגרתי את הוידאו בלוג להיום, ואז נזכרתי שאני הולך לעשות מטווח תכף. אני מתנדב במשטרה כבר משנת 2014. היה חלק מאיך שהחלטתי להבין איך כוחות חירום והצלה עובדים. אז פשוט התחלתי להתנדב, זה היה קשור לסטארט-אפ שלי. אז אני בדרך למשטרה עכשיו, האמת שאני פה במחוז תל אביב. אז... עברנו עכשיו תדריך בטיחות, מקיף, על הנשק, על התחזוקה שלו, על ה... בעיקר על הבטיחות. מאוד מאוד מקפידים פה. יופי, יוצא מחסנית. כן, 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 כן. כן, דבר. מספר שקשוקים, מבט לתוך הנשק. פריקה פעם הבאה, כשאתה עדיין בקריאה. נכון. רק אחרי הפריקה, תבדוק. תכוון למטרה, תסחט את ההדק, תנצור את הנשק, תניח על הרצפה, תן לי את המחסנית.